אבל לא את אייבינדר, ועכשיו בצ'ו חסר, וזו ההזדמנות של הפועל תל אביב לנצל. הגנה פחות מדויקת של הפועל ירושלים, הנה ליוס, בתוך הרחבה, משקיף את כולם, הוא מוצא את הרשת, הישאם ליוס, איזה שער אדיר! 1-0 הפועל תל אביב, והאיש שהדובים חיכו לו כל כך, מפציע אחרי 42 דקות עם מהלך. דהן, דהן בתוך הרחבה, דהן כובש! בדקה ה-91, זו הפרימיירה של עידן דהן בהפועל ירושלים. הילד מאשדוד, בפעולה אישית גדולה, משווה את התוצאות. הנה חוגי, חוגי משתחרר, יודע ליבות, יעשה 1-0, ועודה. השער עצמו, חוגי בעצם רץ ורץ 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 ורץ, ואף אחד לא עוצר אותו. בתוך הדקה ה-51, משקוף ושער, ומכבי נתניה שלא כבשה אפילו שער אחד בגביע הטוטו בעונה שעברה, ובכל זאת זכתה, סוף סוף כובשת, 1-0 לנתניה. אולי עכשיו אזולאי, אולי עכשיו אזולאי, קורה בפנימה! איגור סלטנוביץ' על המגרש! איזה יופי, ריבאונדר מצוין, שקובע 2-0 למכבי נתניה. את אוס בילו שמחפש שחקן פנוי, הוא יודע שזלטנוביץ' יכול לקבל, הנה יש לנו את המנצחת של המשחק הזה, קוראים לה מכבי נתניה. היה קשה אבל מוצלח, ג'אבר כובש את השלישי מהקורה, זה מגלגל פנימה. מכבי נתניה פותחת את העונה הזאת ברגל ימין.